ויהי נועם אדוני אלינו עלינו, ומעשה ידינו כהנה עלינו, ומעשה ידינו כהנהו. אני רוצה לשתף אתכם היום באיזה דבר תורה, שכשהכנתי אותו, זה פשוט הוציא ממני, אפשר לומר, אבל כעס אולי. כי לפעמים יש שאלות שפשוט מצליחות להרגיז. וזו הייתה אחת השאלות שממש הצליחה להרגיז אותי. והרבה זמן ככה הסתובבתי איתה והטרידה אותי מאוד. ובסוף, דווקא מהשאלות האלה יוצאות התשובות הגדולות. מה הייתה השאלה שכל כך הכעיסה אותי? זה הדמות של צדקיהו. צדקיהו זה המלך שהיה ביהודה בתקופת חורבן הבית, 11 שנה הוא מולך. הוא מלך בתקופת, ממש בתקופה, המלך האחרון שהיה לעם ישראל לפני חורבן בית ראשון. בתקופתו נחרב הבית, וחלק גדול מהנבואות בספר ירמיהו מתייחסות אליו, קוראים לו בשמו, והתורה אומרת עליו, היה שרה בעיני השם. גם העונש שלו היה מאוד מזעזע. זאת אומרת, הוא מנסה לברוח בשעת חורבן ירושלים, דרך המקום שנקרא מערת צדקיהו. מכירות את המקום הזה? מערת צדקיהו זה מערה שנמצאת ממש מתחת לחומות ירושלים, שהיא כנראה חלל גדול, שדרכו אפשר לברוח מירושלים עד ערבות יריחו. וכנראה זו הייתה התוכנית שלו, לברוח בשעה שנפלו חומות ירושלים. הוא בורח באמת, וחיילים שוטטים, אולי עריקים אפילו של צבא בבל, נבוכדנצר, רואים אותו במדבר, מדבר ואדי קלט כנראה, ותופסים אותו, מביאים אותו למלך צדקיהו, למלך נבוכדנצר. נבוכדנצר שוחט את הילדים שלו מול עיניו, אכזריות מטורפת, ואחר כך מנקר את עיניו, משליך אותו בבית כלא. בקיצור, עונש מזעזע ומחריד. כל אחד מבין שהמלך הזה הוא מלך חוטא, במיוחד שיש דו שיח לא קטן בין ירמיהו לבינו, שמזהיר אותו ואומר לו, אתה מוליך במעשים שלך לחורבן הבית, תיזהר מה שאתה, מה אתה עושה, אתה עושה. היה שם הסיפור של שחרור העבדים וכבישתם מחדף. הסיפור, אני אומר אותו, הסיפור אותו בקיצור, למרות שהוא פרק שלם בספר ירמיהו. נבוכדנצר היה בן ברית של צדקיהו. נבוכדנצר כבש את ירושלים כבר בימי יויכין ויויקים. זאת אומרת שזה מלאכים שקדמו לצדקיהו. אבל הוא לא החריב את ירושלים. הוא הגלה את יויכין לבבל, זה נקרא גלות החרש והמסגר. ויויכין, יוחניה, הוא מגלה אותו לבבל, וצדקיהו מולך במקומו. וצדקיהו היה מקורב לנבוכדנצר, בן ברית שלו. הוא מגלה לו דברים שהוא לא מגלה לשום אדם אחר, הוא למעשה ממליך אותו. באיזשהו שלב צדקיהו מחליט, למה אני צריך להיות בן ברית לנבוכדנצר? אולי אני אפר את הברית איתו וכרות ברית עם מצרים, שהייתה גם מעצמה בתקופה ההיא. אומר לו ירמיהו, אל תכרות ברית עם מצרים, כי אלוקים החליט שנבוכדנצר ינהל את העולם, ולא פרעה. אבל הוא אומר, תשמע, כל היועצים שלו אומרים לי שפרעה זה... ופרעה משדל אותו, בוא תכרות איתי ברית, תפר את הברית עם נבוכדנצר. ירמיהו אומר לו, אל תכרות ברית עם פרעה, אלה פיהם דיברשה וימינה ימין שקר. הוא הבטיח לי שהוא יבוא לגן אליי מפני נבוכדנצר, אל תכרות איתו ברית, מי שאין לו את הקנה הרצוץ. צדקיהו לא שומע לו, לירמיהו, למרות שהוא יודע שהוא נביא אמת. והוא קורא את ברית עם פרעה, מפר את הברית עם נבוכדנצר. נבוכדנצר מתרגז, ובצדק, ועולה על ירושלים ואומר, קורא לסנהדרין, תגיד, הוא נשבע לי, הוא הבטיח לי, הוא נדר לי נדר, איך הוא הפר את הברית? אמרו לו, עשינו לו התרת נדרים. אתם נפלתם על הראש?
מה זה הדבר הזה, תרת נדרים? הרג אותם, וצר על ירושלים. ובאותה שעה שהוא צר על ירושלים, עשירי ירושלים, מבינים שמצבם קשה. אומרים, מה עשינו? חטאנו, אבינו, פשענו, מה? לא שחררנו את העבדים אחרי 7 שנים, כמו שהתורה אומרת. ואז הם מתאספים עשירי ירושלים, מצור מסביב ירושלים, והם משחררים את העבדים. נו, מה שקורה באותה שעה, מלך מצרים באותה שעה יוצא ממצרים לכיוון ארץ ישראל. אנשי המודיעין של נבוכדנצר אומרים לו, תשמע חביבי, עד שתצר על ירושלים, בא מולך מעצמה, יוצא אוניות ממצרים עכשיו ולחם בך. תארך מול הקרב שבא לך מהגב. אז הוא משחרר את המצור על ירושלים, ועורך את הכוחות מול מצרים. רואים עשירי ירושלים כי הייתה רווחה. הנה, המצור נפסק. מה הם עושים? במקום להגיד תודה לשם. הנה, עשינו מה שאתה השם רוצה, והם מחזירים את העבדים. מה קורה? מלך מצרים מתחרט מהמהלך שלו, חוזר למצרים, מלך בבל חוזר אל ירושלים, וזה חורבן ירושלים. צדקיהו, צדיק או רשע? מה? רשע. הפסוק אומר כמוך, והיה השרה בעיני השם. הוא עשה הרע, והוא קיבל את העונש הכי גדול שבעולם. נכון? הגמרא אומרת, צדקיהו צדיק היה. מרגיז, אה? הגמרא אומרת, צדקיהו צדיק היה. קראו לו צדקיהו. לא רק צדיק היה, מושלם במעשיו. מרגיז, אה? מה זה פה? זה לא הפשט, התורה אומרת הפוך. אולי היה צדיק, אבל לא מתאים להיות מלך. אני רוצה לפני התשובות, קודם כל, שהשאלה תרגיז. שזה לא, שמשהו פה לא מסתדר. כאילו, מה, הגמרא לא קוראת את הפשט של התנ"ך? ברור שהיא קוראת, כי היא בעצמה שואלת. איך אתה אומר צדיק? כתוב היה עשרה בעיני השם. איך אתה אומר צדיק? אבל היא אומרת, צדיק היה. ובאמת, מי שקורא את ספר ירמיהו, רואה שהוא... שולח שליחים לירמיהו, תגיד לי מה אמר השם, תתן לי עצות, תדריך אותי, הוא עושה הפוך, אבל הוא מתייעץ איתו, כי הוא יודע שהוא נביא האמת. הוא מבקש ממש להתפלל עליו. הוא מאשר לעבד מלך הכושי להוציא את ירמיהו מהטיט שזרקו אותו שם השרים. השרים הרי זורקים את ירמיהו בתור בור טיט כדי שיתבע לאט לאט. וימות. ועבד מלך הכושי, הוא לוקח חבלים ובלועי סחבות ומניח את זה תחת ידיו של ירמיהו ושולף אותו מתוך הבריכה של הטיט והבוץ ומציל אותו. באישור צדקיהו. אז כן היה בו משהו צדיק בצדקיהו. השאלה ברורה, איך זה יכול להיות. בכלל, למה הגמרא מספרת לנו את זה? והשאלה אותי, פשוט, אני חייב לומר לכם, פשוט התרגזתי ממנה. כאילו, לא הצלחתי להכיל את שני את הגמרא הזאת, לא הבנתי אותה. אבל כמו שתמיד, השאלות הכי קשות מביאות את התשובות כנראה הכי טובות. והגמרא בכוונה מספרת לנו את העובדה שבן אדם הזה היה אדם צדיק. עם זקן ארוך, לבן, מתפלל... בדבקות, בקיצור, דמות של צדיק. דמות של צדיק. כן? אבל, ואוכל הכל מהודר, מה שתרצו. והוא באמת, והיה שרה בעיני השם. איך זה יכול להיות? אז התשובה הראשונה שכולנו אומרים, זה התשובה שאת אומרת עכשיו. זאת אומרת, הוא צדיק באופן פרטי. הוא לא מבין שאלוקים מנהל את העולם, לא רק את הבית שלו, את הבית שלך.
יש צדיקים כאלו שאומרים, במה שקשור לבית שלי, אני למד ואף צדיקים. במה שקשור לפוליטיקה, מה זה קשור למה בכי יש הלכות פוליטיקה? יש לי ירמיה, מה לומר אם אני קוראת בריטים עם פרעו, עם נבוכדנצר? מה זה קשור? ירושלים קשורה להשם? בשר וחלב קשור להשם. יש צדיקים כאלה, נכון? אנחנו מכירים אותם. אז באה התורה ומתארת לנו את הדמות שלו כדי שנבין איזה אנשים הביאו את החורבן. אבל חייב לומר לכם שעם הזמן הבנתי שזה יותר מזה. זאת אומרת, עד כאן זה ברור? זאת אומרת, יש לימוד מאוד משמעותי שאם רוצים להבין איך בא החורבן, אז נבין שזה יכול לבוא מאנשים שהם צדיקים, צדקיהו. אבל הצדיקים האלה חושבים שהצדיקות היא רק ב400 שלהם. הם לא חושבים שהתפקיד שלו כצדיק זה לבוא לקחת כל העשירים של ירושלים, לתת להם לקל על הראש. אתה לא יכול להחזיר את העבדים שלך לכבוש אותם חזרה לעבדים. לפחות את זה תעשה. מה זאת אומרת? מה אתה אומר? איך אתה יושב בשקט? אתה רואה את השרים שלך זורקים את ירמיה לתוך הבור. תצעק עליהם! אתה יודע שהוא נביא אמת. מה אתה נותן להם? אתה מלך, תנהג במלכות. העובדה שאתה לא נוהג במלכות הופכת אותך לשותף במעשים השליליים שלהם. והיה עשרה בעיני השם. שהיה בידו למחות ולא מחה. זה א'. הוא לא הכיל את התורה, את דבר השם, על ההתנהלות המלכותית שלו. בעיניו, מה שקורה בממשלה או בכנסת לא קשור לשולחן ערוך. משהו של הבית שלי, ולבית המדרש קשור, ולבית כנסת קשור שולחן ערוך. זה שני מישורים שונים, לא קשורים אחד לשני, זה ההשקפה שמביאה את החורבן. כן. ברור לחלוטין. לכן התורה לא קורא... לכן התורה לא קוראת, הנביא לא קורא לו צדיק. הנביא קורא לו רשע. הגמרא קוראת הצדיק כדי להבהיר לנו שהוא בדמות אחת יש את שני ה... שהוא משחק משחק. זה לא משחק. זה תובנה קלוקלת. אני לא חושב שהוא שחקן. שחקן זה דמות אחרת. לא, שחקן לעצמו, לא בערך. אפילו לא שחקן לעצמו, זו תובנה פסולה. בבית הוא במאה אחוז, בתפילה הוא במאה אחוז, בלימוד תורה הוא במאה אחוז צדיק. בכל מה שקשור, בכל מה שקשור למישור הציבורי, אני מכיר אנשים כאלה. שהם לא, הם לא, הם לא שקרנים. אני אגיד לך מה, פוליטיקה זה פוליטיקה, אני מתנהג בפוליטיקה, כמו פוליטיקה. את לא צריכה לשכנע אותי שהוא רשע. אני שוכנע שהוא רשע. אני לא מנסה לשכנע, אני מנסה כאילו... להבין את הכפילות הזאת. זה באמת, זה באמת, זה כפילות. בעיניי זה החורבן. זה החורבן. התובנה הזאת זה חורבן. זאת תובנה שמביאה את החורבן. והדבר השני שאני חושב שהוא אולי... לקחת לנו קומה נוספת, יש ביטוי בגמרא, ביטוי נורא. אני אומרת הגמרא, הוא שלום, הוא צדקיהו. שלום, שלום, כך. איך כתוב שאחד הבנים של יושיהו נקרא שלום. אומרת הגמרא, שלום זה הוא. צדקיהו זה הכינוי, כאילו קראו לו כולם הצדיק. אבל השם שלו מלידה היה שלום.
זאת אומרת, למה קראו לו שלום? מוביל, שהיה מושלם במעשיו. זה שנלמד? לא. זה נשמע כאילו, זאת אומרת, זה בדיוק הפוך ממה שאמרנו עד עכשיו. אמרנו שזה היה צדיק מזויף, לא מזויף, מושלם במעשיו. זה ממש, ממש מציב אותנו לפני קושיה, נכון? ואני חושב שמשהו אדיר מסתובב במשפט הזה. משהו ענק. והוא קשור קצת לסיפור של אלאור עזריה, וקשור אולי קצת לסיפור של שאול המלך. כולנו מכירים את הביטוי שהתורה אומרת על שאול, שיזכיר לנו את המלך הראשון של עם ישראל והמלך האחרון של עם ישראל. על שאול כתוב, בחור וטוב, בחור וטוב, אין טוב ממנו בכל ישראל. משכמו ומעלה גבוה מכל העם. אפשר לומר על מישהו שבחים יותר מזה? בחור וטוב, אין טוב ממנו בכל ישראל, משכמו ומעלה גבוה מכל העם. זה סתם גבוה גם פיזית, אבל כל אחד מבין שהמשפט הזה בא לציין גם משהו רוחני. אתה אומר, אין טוב ממנו בכל ישראל, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, אז הוא באמת משכמו ומעלה גבוה מכל העם. גבוה, יפה. מלך, ממש מלך. וכולנו יודעים שמה שהכשיל את שאול, מה הכשיל אותו? הטוב שלו. קנאה. הקנאה זה היה... זה מתחיל מטוב. גם ולא רק. עוד לפני זה מתחיל. כשממליכים את שאול, מה קורה? מה הדבר הראשון שקורה כשממליכים את שאול? הוא בורח. הוא בורח, הוא אומר, ענווה, נכון? כולנו מתפעלים מהענווה שלו, נכון? ואז זה מגיע למצב שבו ויבזו בליבם, נכון? מבזים אותו. מבזים את שאול. והוא לא נוהג מלכות. הוא אומר, מה הוא אומר? אני אדאג לכ... שיבזו אותי, זה טוב, זה יראת שמיים, זה הנובה, זה נפלא, וזה בסדר. אחי, אתה צריך להיות מלך. אתה צריך ללכד את העם. אתה לא יכול לתת לכל מיני רעים כאלה למשוך לך את השטיח מתחת לרגליים. תנהג מלכות. לא בשבילך. לא בשביל הכבוד שלך. בשביל עם ישראל. עוד תופעה שקורית אצל שאול, עוד לפני שאנחנו מגיעים בכלל לפלישתים. שאול אין לו צבא. אין צבא לשאול. המשפט הראשון שאומר דוד המלך בשעה שהוא מומלך, בשעה ששאול נהרג, המשפט הראשון שהוא אומר, כן? ויאמר ללמד בני יהודה קשת. הלא היא כתובה הספר הישר. דוד, הדבר הראשון שהוא עושה, הוא מקים צבא. הוא מקים צבא. אני אגיד, שאול לא היה לו צבא? לא. אז איך הוא ניהל את הממלכה שלו? הוא, אנחנו מכירים. גיוס צו 8. היו צריכים להיפג, להילחם על יבש גלעד. אז הוא לוקח צמד בקר, מחלק אותו בכל ישראל, מי שלא בא איתי למלחמה, כל יעשה לבקרו. כולם באים, מתגייסים, עם ישראל עולה, בלי הכנה, על יבש גלעד, מנצחים. הגמרא אומרת, קשת זה דבר שצריך לימוד. במלחמה כזאת אתה יכול להילחם עם חרב. קשת זה
אם לא תתאמן, זה לא שווה כלום. אם אתה מתאמן, זה דבר נפלא. אתה יכול לראות מרחוק ולהילחם. לא צריך להתקרב במרחק של מגע. אבל אם אתה לא מתאמן, למתוח את היתר, לכוון את הקשת, זה לא עובד. הגמרא אומרת, איזו מלחמה שצריכה לימוד? הווה אומר, זו קשת. אומר דוד, אני הולך ללמד קשת. במילים אחרות, אני הולך להכין צבא. מקצועי. אז למה שהוא לא הקים צבא מקצועי? למה הוא לא הקים? כי הוא היה טוב. הוא היה טוב מדי. טוב מדי. הוא לא יכול, הוא לא... ומה, אנחנו נקים פה צבא מיליטריסטי? נקים פה אנשים שילמדו איך להרוג אחד את השני? מה אנחנו נעשות פה עכשיו? ללמד אנשים להרוג? נורא והיום, נשים אדם, חץ וקשת, נגידו, תכוון טוב, אז תהרוג את הבן אדם. אני לא הולך להקים עם שהולך ל... לא הולך לחנך את בחורי ישראל, להרוג אחד את השני. גם שאלה האויבים שלנו. אם תהיה ברירה, לא תהיה בעיה, אם לא תהיה ברירה, אנחנו נצא ללחם. זה עוד תופעה בימי שאול, והתופעה שכולנו זוכרים אותה, זה התופעה של המלאק. וירב בנחל, עשה קל וחומר. ומים על נפש אחת אמרה תורה, להביא עגלה ערופה, כל הנפשות האלה, להרוג אותם. מה זה הדבר הזה? בני אדם, צלם אלוקים. והוא מפר את דבר השם. ושאול אומר לו, השם העבירך. קרא השם במלכות ישראל מעליך. והתנה לרעך טוב ממך. טוב ממך. טוב ממנו? הגמרא אומרת, דוד טוב משאול? דוד חטא פעמיים, שאול חטא פעם אחת. טוב ממך? איך טוב ממך? אמרת, אין טוב ממנו בכל ישראל. איך טוב ממך? יותר טוב למלכות. זה שאול, הכי טוב. זה לא עובד. השאלה הברורה, אם זה כמו אברהם, יכול להיות. אבל אברהם היה, למזלו של אברהם, הייתה לו את שרה. לשאול לא הייתה שרה לידו. לדוד הייתה מיכל לידו, הבת של שאול. זאת אומרת, הייתה את ההשלמה של אין טוב מהמקום הזה. אבל לשאול לא היה דוד. אם לשאול היה דוד לידו, כמו שכמעט היה, הוא יכול להינצל. מה? הרי דוד היה בן בית שם. הוא היה חתנו. אם הוא היה מתייעץ איתו, הוא היה אומר לו, דוד, מה אתה אומר? שתף אותי במחשבות שלך. תלמד אותי משהו מהתובנה של בית יהודה. נאמר ככה, בסדר? לחבר את רחל ולאה לצורך העניין. לחבר את בני רחל לבני לאה. אבל בפשט, אם העוצמה של דוד הייתה בבית שאול, אז היה צבא כמו שצריך, והכל היה נראה אחרת. לא היה. אוקיי, אנחנו לא דנים על שאול עכשיו, נכון? שאול זה רק משל. נחזור כצדקיהו, מושלם במעשיו. זאת אומרת, מתוך מה צדקיהו לא מטיף מוסר לעשירים שמחזירים את ה... את העבדים הביתה. מתוך טוב וצדק, מתוך שלמות. מה? אני אעיר להם הערות. מי אני? מה אני? שמה הם עשו העשירים? העשירים, בהתחלה, כשנבוכדנצר במצור הראשון בירושלים, הם משחררים את העבדים שכבר היו יותר משבע שנים. כשנבוכדנצר מסיר את המצור הראשון, הם אומרים, מה, נשטוף כלים? מה, אנחנו נחרוש את האדמה? מה, אנחנו נוריד את הזבל? מה, אנחנו נשטוף את הרצפה? ניקח את הדין לגן? זה לא התרגלנו בדברים כאלה. אז הם מחזירים את העבדים בעל כורחם. הולכים וכובשים אותם חזרה. חוסר מוסריות.
חוסר מסורת רציני. צדקיהו היה צריך לעצור, אבל הוא לא עוצר כי הוא מושלם במעשיו. במילים אחרות, חטא במוסריות יתר. הוא מוסרי מדי, הוא אומר, מה, אני, מי אני שאני אטיף לו? הרי גם אני לא כיוונתי טוב את תפילת שחרית הבוקר. אבל איך הגמרא הגיעה למסקנה הזאת? מה? כאילו, איך יודעים מתוך מה זה? אם הגמרא אומרת מושלם במעשיו, וזה משגע את כולנו, נכון? אז בטח גם שיגע את המוראים כשהם אמרו את זה. הם ידעו מה הם אומרים. הם יודעים מי מתסכים. למה מספרים לנו שהוא מושלם במעשיו? או למה מספרים על שאול שהוא אין טוב ממנו בכל ישראל? הם באים ללמד אותנו מאיפה מגיע הקלקול. משלמות בלתי נתפסת. בדיוק הסיפור של אור הזוריה. שמישהו מנסה לבוא ולומר, בוא נעשה משהו מושלם. בוא נהיה הכי מוסריים בעולם. אין בעולם עם שנוהג דבר ככה, אבל אנחנו נהיה הכי מוסריים בעולם. מי? סוריה עושה ככה? רוסיה עושה ככה? מי? אמריקה עושה ככה? אירופה עושה ככה? מי עושה ככה? איזה עם מתנהג בסוג מוסריות כזאת? אין דבר כזה. אבל זה לא רק שם. יש באידרה כתוב ש מה שאני אומר לכם עכשיו זה בנוי על פי מה שנאמר באידרה. על אבוי לעולם שבזמן הגאולה יהיה בו עודף צדק. איך כתוב שם? משהו נורא. אני זוכר שגמרתי את הזוהר הזה, זה נורא. הצדק זה הבעיה? אומר הזוהר כן. צדק בלי משפט זה בעיה. צדק זה צדק שאתה רואה צדיק הראשון בריבו. בא לך אחד, אומר לך, תשמע ככה וככה וכך, וואו. צדיק, נכון? למה הוא צדיק? כי לא שמעת את הצד השני. צדיק הראשון בריבו. אומר הזוהר, העולם יהיה מלא צדק. ולא יהיה מלא משפט. לנו יהיה מלא צדק חד צדדי. ומעודף צדק יעשו דברים מרושעים. הזוהר טוען, מסביר שזה מה שעתיד, עם זה אנחנו עתידים להתמודד בתקופת הגאולה. מה? זה באמת מה שקורה. בטח. זה בדיוק מה שקורה, אבל זה לא קורה מרוע. זה קורה מעודף מוסריות. עודף טוב, עודף רצון להיות מושלמים. אין טוב ממנו בכל ישראל. ולא לחינם הנביא והגמרא מתארים לנו את האנשים האלה, כדי שנבין מאיפה הגיע החורבן. וממילא, מאיפה תגיע הגאולה. איך צריכה לראות מלכות אמיתית של בית דוד. עד כאן. יש שאלות על מה שאמרנו? שאלה. בבקשה. כאילו, אם מסתכלים על זה כאילו באופן פרטי, אישי, כאילו, לא דווקא כאילו מלכות. כן. זה באמת מה הגבול? כאילו, עד איך אתה יודע שזה כאילו, אתה צריך לעשות משהו שזה לא כאילו... השאלה, אז איפה הגבול האמיתי? נכון? וזו האמת שלה, זה פשוט צריך להיות מלך. זאת אומרת, לדעת את האיזון הנכון, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. הגמרא שואלת, אם משפט, אין צדקה. אם צדקה, אין משפט. זה שני דברים סותרים, נכון? אבל זה בדיוק החוכמה של דוד לעשות משפט וצדקה. לפעמים אתה משתמש ביד המשפט, לפעמים ביד הצדקה. והחוכמה, איך אתה מאזן אותם, איך הם יוצרים השלמה אחד עם השני. הגמרא אומרת הרבה דוגמאות. היה שופט את הדין, והיה מפלה מתוך ביתו.
נניח בא אליך עשיר ועני, והעשיר תובע את העני על חוב שאני לא שילם. אתה לא יכול לבוא להגיד לעני, טוב, אני, אני אוותר לו. לא תהדר פני דל ביריבו, נכון? אתה לא יכול לעקור את המשפט ולרחם על העני. אז הוא אומר לה, אני, אתה חייב תשלם. הוא אומר לי, אין לי, מה אני אעשה? אני מקור את הבית שלי. הוא אומר, כן, אתה מקור, אין לך מה לעשות. זה המשפט, נכון? נגמר המשפט, תופס אותו בחוץ, אומר לו, כמה אתה חייב? כך, כך תכסף צדקה. אז הוא עשה משפט וצדקה. זו דוגמה לאפשרות איך אתה משלב בין שניהם. שאתה לא אחד החשבון השני. לא הצדקה מבטלת את המשפט. אבל זו דוגמה, לא משנה. אבל הרעיון שזה כאילו אורח חיים כזה שהוא מורכב משני הכוחות גם יחד. ואנחנו גם רואים את זה בחוש. מסתכל על חיי דוד, רואה שפעם ככה, פעם ככה. כשצריך הוא תקיף שאין כדוגמתו. כשצריך הוא רך שאין כדוגמתו. נכון? תלוי מתי, תלוי מול מי. לפעמים הוא טועה בזה. הטעות של דוד, הטעות ברגעים האלה. כשהוא היה קשה, כשהיה צריך להיות רך, רך, כשהיה צריך להיות קשה. להקים את מלכות בדוד. אמן! יהי רצון שאתם תזכו להיות חלק ממלכות המשיח. אמן! במהרה בימינו אמן.